דבר מאוד מפתיע ומקסים. כל פעם היא מפתיעה באיזה משהו, איזה מין בומבה כזה, ואני בשוק. איך היא מצליחה מהר לאלתר, לסדר, איך היא מוצאת את כל התמונות וכו'. זו ממש אומנות, וכל הכבוד לך על הכישרון הזה. חוץ מזה שאני מבינה שאני הדבקתי אותך בחיידק לנסוע לחוץ לארץ, אני הייתי מינה בהפלגה לפני שנה, היה לנו מאוד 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 נחמד, וגם ריקי הייתה איתנו, ראינו אותם החבר'ה. ביי דה ווי, אני גם רוצה להזכיר לכם שיש את הגמלאיאדה במשך 4 חודשים. באילת. מי שרוצה לנקוב איזשהו תאריך, אז בואו נתארגן וניסע ונהיה ביחד גם באילת, שזה מאוד נחמד. זה מתקיים בנובמבר, דצמבר, ינואר, פברואר.